דוקו ריאליטי הטובה ביותר. קבלו את אופירה הסייג ואייל ברקוביץ'. אהלן אהלן, עד שאנחנו נגיע לפרס שלנו, אם נזכה ברקו. לא זכינו? עוד לא. חשבתי. רוצה ללכת? לא, חכה בסבלנות. בחור, אתה מסתיר לי את הפרומטר. גדול, אה? בחר לו איפה לעמוד, אבל בקטנה. ובקטגוריה תוכנית הדוקו ריאליטי הטובה ביותר, המועמדים הם... דייט ראשון. הבוזגלוז. חתונה ממבט ראשון. פוליאקובים. תומיה עושה את שביל ישראל. תום יער עושה את שביל ישראל. איפה הם? בואו לבמה. מזל טוב. תודה רבה. וואו, לא הכנו, באמת לא הכנו כלום. איך אני מתחילה? אוקיי, ממש תודה. זה מפתיע ובאמת, תתביישו לכם. אני רוצה להגיד קודם כל תודה ל-YES, שאין לי מילים, לדגנית הטיאס גיגי, שהיא אין, די, מדהים, לשותפים שלי, נטה שושני, כן, דניאל אדר, משה רוזנטל, עידן חגואל, עידית קליגר, גל דרן, וכמובן בסוף למשפחת מיי טיווי, לאבירם בוכריס ולירדני, תודה. רבה, אני אוהבת את כולם, וירון, אני אוהבת אותך, ואבא שלי, ותודה רבה.